ערב טוב לכולכם. אז למעשה אנחנו הגענו היום להרצאה לניהול, ובעיקר כל מי שאנחנו מדברים על ניהול, מיד כשחושבים על מנהל, אז חושבים על עומס ועל זה שעובד הכי קשה. ואיפשהו כשיוצא לי לדבר עם בעלי עסקים ואני אומר, אוקיי, אז בוא ניקח את העסק שלכם ונגדיל אותו, אז מיד עולה, לא, אני לא רוצה לעבוד קשה. אז זהו, שזה לא חייב ללכת ביחד, ועד זה אנחנו הולכים לדבר, רק מאחר ועוד לא הצגתי את עצמי, אני אספר. לי קוראים אלעד אדר, אני מנכ"ל קבוצת סקסס, ולמעשה המקום שאתם יושבים בו, מכללת אברד למינהל, זה המקום שלמדתי בו להיות יועץ עסקי לפני 10 שנים, אחרי שקיבלתי ייעוץ עסקי בעצמי, בחברה שפתחתי בגיל 20. החברה קיבלה ייעוץ עסקי בטכנולוגיה שאיתה אנחנו עובדים פה, שזה הטכנולוגיה של וייז, והעסק למעשה עלה פי 6 תוך 5 חודשים, וכבר בגיל 22 לא הייתי צריך לעבוד יותר. אמרו לי, איזה ייעוץ אתה רוצה עכשיו? אמרתי, הייעוץ הכי טוב זה תגידו לי איפה לומדים את הקסם הזה. הלכתי ללמוד ומשם בעצם התפתחנו. היום חברת סקסס נותנת שירותים לחברות כמו בזק, מבקר המדינה, חברת ביטוח מנורה, האוניברסיטה העברית, וגם עובדת עם עסקים קטנים ובינוניים. יש בחברה כמה מחלקות. היום חלק מהקבוצה בשנת 2009 הצטרפה בעצם מכללת אברד למינהל, שכאן אנחנו גם מכשירים את העובדים שלנו וגם מכשירים מנהלים במקצועות שונים. אז למעשה היום אנחנו הולכים לדבר על איך לקחת את היום שלכם ואת הזמן שלכם ואת צורת הניהול שלכם ואיך לשפר אותה, ולמה למעשה בצורה פשוטה קורה שעובדים שותים לכם את הזמן. אבל לפני כן אני רוצה לשאול, מי כאן למעשה מעסיק עובדים שהוא לא עסק שעובד לבד? זאת אומרת, רובכם יש מישהו נוסף שאתם עובדים איתו. עכשיו למעשה, גם אם אתם בן אדם שעובד לבד, אני רוצה להכיר לכם משהו. יש כזה דבר שהוא נקרא קווי תקשורת, ויש באמצע את המנהל. ולמעשה למנהל יש קו תקשורת אחד שנקרא עובדים, נכון? אבל איזה עוד קווי תקשורת יש לו? לקוחות. יש לו לקוחות, יש לו ספקים. מה עוד? אוקיי, יש קבלני משנה. ובעצם כל היום בעל העסק רוב הזמן נמצא באיזושהי תקשורת עקבית, ואני מכיר לא מעט מנהלים שאומרים בסוף היום, עבדתי כל היום, מאוד קשה, לא נחתי לרגע, אפילו בקושי פיפי יצא לי לעשות, אבל לכל הרוחות אני לא יודע מה הספקתי לעשות היום. כאילו היום נעלם לי. והיום אני הולך ללמד אתכם למעשה איך לנהל בצורה יעילה יותר, ואני רוצה ברשותכם להתחיל עם הגדרה אחת מאוד מאוד יפה, ואנחנו, שהיא לקוחה מתוך מאמר מאוד מאוד חשוב שנגיע אליו היום בסוף היום. כל הספרים האלה, דרך אגב, זה ספרים שמתורגמים לעברית, זה חלק מהטכנולוגיה שאיתה אנחנו עובדים, שפיתח אותה חוקר ופילוסוף בשם רון אברד. אז הוא אומר כך, הוא אומר, המבחן העליון של מנהל הוא לגרום לכך שדברים יתנהלו כמו שצריך. פשוט מאוד. אני חוזר, המבחן העליון של מנהל הוא לגרום לכך שדברים יתנהלו כמו שצריך. מה זה אומר מבחינתכם? מה זה אומר שדברים יתנהלו כמו שצריך? סדרי עדיפויות. מה עוד? יפה מאוד. זאת אומרת, גם אם עכשיו הוא נוסע לחול, המשרד יעבוד, נכון? הכל יעבוד כמו שצריך. עכשיו אני רוצה לעשות איזשהו סקר אנונימי, ואני רוצה שבאמת תרגישו בנוח לענות, אנחנו פה רק בין חברים. מי מרגיש בכנות שאם עכשיו הוא יוצא לשבוע חופש מהעבודה שלו, הכל יתנהל כמו שצריך? אולי 4 אנשים מהקהל. למה אתם חושבים שזה ככה? זה נראה לכם הגיוני שאנחנו הלכנו, אמרנו אנחנו נהיה עצמאים. עצמאים ישר, כשאנחנו שכירים, מה אנחנו חושבים? איזה כיף לעצמאי. אין בוס על הראש, אין מנהלים, הוא יכול לצאת לחופש מתי שהוא רוצה, הוא יכול לקום מאוחר, הוא מחליט מה שעות פתיחה, שעות סגירה, רוצה לעבוד יום שישי, לא רוצה לעבוד יום שישי, בחירה שלו, ואיפשהו כשאנחנו הופכים להיות עצמאים ומנהלים, אנחנו אלה שמתרכז אליהם כל העומס, כל המידע, אלה שיודעים הכי טוב בעסק לעשות את כל הדברים, ובסוף זה גם נופל עליהם. משהו פה קצת לא הגיוני. ולמעשה על זה אנחנו הולכים לדבר היום. אנחנו הולכים להבין למה למעשה אנחנו בונים את העסק שלנו לא נכון מלכתחילה בצורת הניהול שלנו וגורמים לדברים להתבצע כמו שהם. רון אברד אומר שגאונות ארגונית זה למעשה סידור רצפים לסוגים של חלקיקים. אנחנו צריכים להיות מסוגלים בניהול לסדר סידור של רצפים לסוגים של חלקיקים.
הגאונות היא שאם נגמר הנייר טואלט במשרד, זה לא צריך להגיע אליי. ואני בכוונה נותן את הדוגמה הזאת, כי בחלק מהמשרדים שאני מכיר, כשנגמר הנייר טואלט, זה מגיע לשולחנו של המנהל. בא, לא יודע מי, הטכנאי שעובד אצלו, או הפקידה, ואומרת לו, משה, אתה יודע שנגמר הנייר טואלט, צריך להזמין. היא אפילו לא יודעת שזה תפקידו של הפקידה לצורך העניין, להזמין את הנייר טואלט, או הפקידה לא יודעת מה הטלפון של הספק, אז הוא אומר, טוב שאמרת לי, אני אזמין. וזה מתחיל מהדברים הפשוטים ביותר. אבל היום אני לא הולך להעביר אתכם סדנה להתארגנות, כי זה למעשה חלק מסדנת התארגנות, מה ששאלת כרגע. אני הולך ללמד אתכם למעשה איפה הטעויות שאנחנו עושים עם העובדים שלנו. למה למעשה אנחנו נותנים להם אחריות ולא נותנים להם סמכות? למה למעשה אנחנו מביאים את זה עלינו? ואני רוצה להתחיל ממאמר נוסף, שבעצם הוא אומר, אם מנהל מנסה לבצע את עבודתו, מתכנן קדימה ומטפל בדברים, ויחד עם זאת נופלות עליו תמיד חדשות רעות, והוא כל הזמן עמוס, כנראה ש... ויש שלוש סיבות עיקריות למה זה קורה למנהלים. יש פה מישהו שהוא לא עמוס, שהוא מרגיש שהכל סבבה, שאפשר לדלג על זה? זה אומר או זה, או זה, או זה, זה לא חייב להיות גם וגם וגם. זאת אומרת, עומס זה יכול להיות עומס בריא, אבל החוכמה זה לדעת אחרי זה איך לטפל בו ולטעל אותו הלאה. והרעיון הוא תמיד כל פעם לעלות לנקודה חדשה יותר, והאמת שהיום אנחנו נקנח באיך לדעת להעביר הילוכים בעסק, איך לדעת כל פעם לעלות שלב. אז קודם כל יכולות להיות שלוש סיבות עיקריות למעשה, שבגללו בעל עסק יהיה עמוס. אז אחד, הוא מקבל אי-ציות ודוחות כוזבים. בוא נבין מה זה אי-ציות ודוחות כוזבים. קרה לכם שנתתם נגיד מטלה למישהו והוא לא עשה אותו כמו שצריך, אמרתם סתם לפקידה שלכם, תשיגי לי את דני הרואה חשבון, היא לא הצליחה לתפוס אותו בפעם הראשונה והיא זנחה את זה. עכשיו לכם נשאר משהו שהוא נקרא מחזור פעולה פתוח. מחזור פעולה, בוא נגדיר מה זה. מחזור פעולה בנוי מהסדר הבא, התחלה, שינוי ועצירה. למעשה כל פעולה אצלנו מתחלה מהתחלה, שינוי ועצירה. עכשיו צריך להבין משהו, לכל בן אדם, כמו שלמחשב יש מעבד, לכל בן אדם תחשבו שיש 100% יכולת. מה קורה אם יש לי המון דברים שהם רק באמצע ההתחלה או רק עברו שינוי ולא הגיעו לעצירה? זה תופס לי את הזיכרון, כמו במעבד של מחשב. אתם זוכרים במחשבים הישנים פעם, אם היית פותח 4 מסכים בו זמנית, הוא היה מתחיל כזה לעבוד לאט ובסוף הוא היה נתקע? זה בדיוק מה שקורה לנו כמנהלים. למעשה, ככל שיש לנו יותר מחזורי פעולה פתוחים, ככל שאנחנו מקבלים יותר אי-ציות, או שאנחנו מקבלים דוחות כוזבים שמשהו בוצע והוא לא בוצע, למעשה מה שקורה, אנחנו במקום להיות יעילים יותר, אנחנו רק עמוסים יותר, אבל מייצרים הרבה פחות. אחד הדברים שאנחנו מלמדים, זה למעשה אם אתה מאוד מאוד עמוס, יכול להיות שמה שקורה לך, זה בדיוק הדבר הזה. מקבל אי-ציות ודוחות כוזבים. אי-ציות זה לצורך העניין יש לך עובד. הרי מה סך הכל אנחנו רוצים מעובד? נתנו מטלה שהיא תתבצע. הרי מה אמרנו? זה הגדרה של מנהל. מנהל הוא אחד שמביא דברים לידי ביצוע, אבל הוא מביא דברים לידי ביצוע לא כי הוא עושה אותם בעצמנו או בעצמו, אלא כי הוא מצליח לגרום לאחרים לעשות אותם. זה ההבדל בין עובד למנהל. עובד טוב, הוא מביא את מבצע את המטלה. מנהל טוב גורם לאחרים לבצע את המטלה. יש משפט שאומר time is money. אתם יודעים מה המשפט יותר חכם? Other people time is money. תרוויחו כמנהלים את הפרנסה שלכם, את המשכורות שלכם, לא כי אתם יודעים לעשות את הדברים הכי טוב בעסק, אלא כי מישהו אחר יודע לעשות אותם במקומכם. ולמעשה, כשאנחנו מדברים על זה, אז קודם כל, אם אתם עמוסים, בואו תראו איפה אתם לא מקבלים ציות. מי העובדים שאתם נותנים להם מטלות, ועוד מעט אני אלמד לכם איך פותרים את זה. כי עוד מעט תגידו לי, כן, אבל הוא לא תמיד עושה, או היא לא תמיד עושה, ואני אומר לה, וזה לא עובד ככה. אז עוד מעט נראה מהם שלושת השלבים לתיקון. עכשיו, מה זה דוחות כוזבים? יש לכם רעיון מה זה דוחות כוזבים? יפה. אם עכשיו לצורך העניין, אני בא ואני מושיב מישהו על הטלפון, ואני אומר, אני צריך שתזמין אנשים להרצאה, ואני אומר לו, אני צריך שתזמין 30 איש, בשביל שיגיעו 30 איש, אני צריך שתעשה 60 שיחות טלפון. והוא אומר לי, כן, עשיתי 60 שיחות. האם זה ציות? לא, כי אני לא יודע כמה אנשים יגיעו. לא רק זה, גרוע מזה, יכול להיות שכשאני אמרתי 60 שיחות, התכוונתי ל-60 שיחות שעונים לבן אדם ומדברים איתו,
והוא סך הכל ניסה לחייג, ומתוך ה-60 שיחות הוא דיבר למעשה רק עם 30 אנשים. זה למעשה דוח כוזב. דוח כוזב זה לצורך העניין לציין לי עסקה סגורה כמישהו שנתתי לו הצעת מחיר. אם אני עכשיו נפגשתי עם רמי, ואני עכשיו נותן לו איזושהי הצעת מחיר, הוא אומר, אין בעיה, מחר אני מחזיר לך חתום, ואני אומר לבוס שלי, היום סגרתי עסקה, זה דוח כוזב, זה לא אמיתי.